אז מה קורה חברים? כאן ברק ועוד סרטון חדש. היום אנחנו מתחילים סדרה חדשה עם החברים שלי. סדרת בניות. היום אנחנו נבנה וילה, משהו מטורף. ניסינו כבר פעם אחת, יצא לנו טוב, ובסוף אני אעשה איזה משהו מצחיק. אז חבר'ה, תחכו. כן. אז חבר'ה, את חברים שלי לא שומעים, כי יש להם איזה תקלה, אוקיי? אבל אתם שומעים אותי, אז הכל בסדר. אוקיי. אז חבר'ה בואו, הם שומעים אותי גם עכשיו. אנחנו בעצם בונים את המדרגות, אוקיי? אנחנו עכשיו בונים את המדרגות, עושים משהו מעניין. אז תישארו עד הסוף, כי הסרטון יהיה ארוך. חבר'ה, הסרטון יהיה אולי כזה 40 דקות, 50 דקות, לא יודע. וחבר'ה, אחד מהחברים שלי פה, יש לו ערוץ יוטיוב, קוראים לו מאסטר אם, אז תרשמו עליו, יש לו אחלה ערוץ. אוקיי? אז יאללה, אנחנו בונים את המדרגות. זהו, עכשיו סיימנו עם זה. עכשיו אנחנו בעצם בונים את הקומה הראשונה, אוקיי? אז אנחנו בעצם בונים את הקומה הראשונה. די. לי לראות. לא שומעים אותך. טוב. אנחנו כרגע, אבל לא שומעים אותנו. אנחנו כרגע בונים את הרצפה, חבר'ה. עומד להיות סרטון מטורף. כן, זה הקומה הראשונה בעצם. אז אנחנו... ויש גם איזה משהו מגניב שאני עושה. אוקיי. זהו. נראה לי זהו. נראה לי... לא, אני עשיתי. אז חבר'ה, עכשיו אני מתחיל את הקומה השנייה, סבבה? רגע, אני עושה את המדרגות של הקומה השנייה. חבר'ה, כמו ששימו לב, תעשו אתם את הקירות, אני מתחיל את הקומה. אוקיי. חבר'ה, תכתבו לי בתגובות איזה מבנים לבנות, אבל אנחנו לא עכשיו כאילו מטורפים, אז למשל כמו וילה, כמו לא יודע, לא עכשיו כמו כזה טום סם, זה יותר מדי קשה, אוקיי? אז תרחמו עלינו, טוב? תעשו את הקירות, נשאר עוד בודדים. בכלל, אני רואה אתה אומר לי, מיכאל, אתה? הנה, קומה חדשה. נו די, מיכאל, אני ארוג אותך. רוצה שאני אפרסם את הערוץ טיקטוק שלך? כן? אני אפרסם גם את שלי. חבר'ה, אם אתם לא יודעים, פתחתי ערוץ טיקטוק בשם ברק שטרקסט. כרגע אני על 8 עוקבים, זה קצת, אבל אני יודע, יש לי גם חבר שיש לו ערוץ טיקטוק. תקשיבו, תחפשו מיכאל ותמונת פרופיל של כזה חנוכיה, איך אני אגיד את זה? חנוכיה כזאת, אוקיי? צהובה. זהו, ותחפשו בסרטונים פרצוף מכוער וטיפש. אוקיי? סתם. אוקיי. הראשון שתדעו, אני מחזיר עוקבים, חבר'ה. אין פעם אחת שלא החזרתי עוקבים. לכל החברים שלי אני מחזיר עוקבים. כדאי לכם מאוד להירשם אליי. הראשון,
החמש הראשונים שנרשמים אלינו ועל מיכל מקבלים עוקב ולב על הסרטונים שלכם. סבבה? עשינו עסק? אז כדאי לכם. ואולי בפרקים הבאים יבואו אלינו כאילו עוד חברים, כאילו נעשה כאילו עם עוד אנשים. אורחים כאורחים. אנחנו הראשים, אולי נערך עוד כזה אורחים, אבל... כן, אולי. בוא נסתכל מלמטה איך זה נראה. רגע, אני ארוס את זה. אם נהיה הרבה לייקים בסרטון זה נעשה. נביא הרבה אורחים. בוא'נה, זה נראה טוב. מיכל, תעשה פה עוד מדרגות. מיכל, בוא ללמטה. מיכל. לא, מיכל, תבוא לעזור לי במדרגות פה למטה. צריך עוד אחת. לא, וסטי. בוא לאחי, אני אעשה את המדרגות בקומה הראשונה. אתה תבוא תעשה את המדרגות תעשה את הקירות במדרגות שלמטה. אנחנו אוקיי. מטרת לייקים שהמן שנגיע אליה, אוקיי? 40 לייקים. אוקיי? 40 לייקים, 50 לייקים זה כאילו אולי כאילו להפוך את זה לידי כאילו איש לפורות. אז אם תעשו את זה, אני ממש אערך את זה. ו5 מנויים. אוקיי? את זה אני ממש אערך. תגיד, ומיכאל, אולי, ו5 מנויים, זה ממש יעזור לי. אם אתם יכולים יותר אפילו, אני מאוד אשמח. חבר'ה, אני עושה פה את הקומה, איזה קומה אנחנו? היוטיוב, רגע, היוטיוב הכי קטן כאילו סאבים? מה אתה דפור? יש כזה אחי, בבויה, הילד הכי קטן צייה באירוע, אני חושב. וחבר'ה, הם תירשמו לאינדגיים שיגיע למיליון סאבים, אוקיי? למה זה אחלה יוטיובר? ואז ותכתבו שהגעתם מברק, אוקיי? אז אולי כאילו יעשה מהפכת ומיכאל ומתן בערוץ של The Golden Prince, נסיך הזהב, אחי נסיך הזהב. אני אולי עוד מעט חבר'ה אבנה, לא אבנה, עוד מעט, רגע, לא משנה. מה אתם עושים? הם עושים, עכשיו מיכל שזה הבן אדם שעכשיו יריתי בו ועושה את הקירות. די. אני אפרק הכל, זה הרוב ממנו. סתם. אחי, את האמת אנחנו יכולים להיות כמו, איך קוראים לשם רביע, איך קוראים? הסולטיז, אחי. אנחנו חיים, צריך עוד מישהו ולהיות הסולטיז בפורטנייט.
סולטס בפורטנייט. זה יכול להיות מטורף, אחי. יכול להיות... נראה לי שזה תהיה הקומה האחרונה שלנו, וסתי, בגלל שלא באמצע הסרטון יהיה יותר מדי יפה. אז מתן, אני מתחיל לעשות את הדבר המגניב שאני תמיד עושה. עכשיו אנחנו 10 דקות בהקלטה. מה לדקה? חבר'ה, אני מתחיל לעשות נראה לי, חבר'ה, נראה לי המטרה הבאה שלנו זה לעשות בונקר. בונקר זה מגניב. לא מתחת למתחם צבאי, אחי. עוד מעט תראו, מתי שאני אסיים תראו מה אני אעשה. זה ממש לא מה שאני אעשה. אבל לא עכשיו, כאילו, אולי בסרטון הבא שלנו, בסרטון הבא, של בונים דברים מיוחדים. לא יודע, איך נקרא לסדרה? רגע, אבל איך נקרא לסדרה? אנחנו נחשב, אנחנו נקרא לסדרה. לא. מיכאל.